שלום לכם, אנחנו פותרים את המשך מבחן המפמ"ר של תשע"א. שימו לב, אנחנו בשאלה 23. תלמידים ערכו ניסוי בשיעור מדעים. בתחילת הניסוי, תראו אני מדגישה את זה, בתחילת הניסוי, הייתה כמות הנוזל במבחנה ב' גדולה פי 4 מכמות הנוזל במבחנה א'. יש לנו פה את הציור של מבחנה א', ופה את הציור של מבחנה ב'. במהלך הניסוי שפכו התלמידים 9 סמ"ק מהנוזל שהיה במבחנה ב' לתוך מבחנה א'. במהלך הניסוי שפכו. במהלך הניסוי. אתם רואים? בתחילת הניסוי ובמהלך הניסוי. שפכו התלמידים 9 סמ"ק, אז הם הוציאו מפה 9 סנטימטר קוב. מהנוזל שהיה במבחנה ב' ושמו אותו באלף. והתקבלה כמות שווה של נוזל בשתי המבחנות. מה הייתה כמות הנוזל בסנטימטר קוב בכל אחת מהמבחנות בתחילת הניסוי? שימו לב. הציגו את דרך הפתרון. אז עכשיו תעצרו, כמו שאתם יודעים, את ההקלטה ותנסו לפתור את השאלה המילולית הזאת בעצמכם. בואו נתחיל. אז ככה, אני אומרת ש-x, שזה סנטימטר קוב, x בסנטימטר קוב, אני אכתוב, זה כמות הנוזל בתחילת הניסוי במבחנה א'. ו 4x בסמ"ק. למה 4x? אתם יודעים? כי אמרו לי שזה גדול פי 4 מכמות הנוזל במבחנה. אז כמות הנוזל בתחילת הניסוי במבחנה ב'. בסדר? אז יש לי x ויש לי 4x. ומה עוד יש לי? יש לי אחר כך, במהלך הניסוי, במבחנה כמות הנוזל, אני אקח את הצבע, כמות הנוזל במבחנה א', כמה זה? x ועוד 9, נכון? לקחו ממבחנה ב', ושמו במבחנה א', אז כמה יש במהלך הניסוי? במבחנה א', x ועוד 9. כמות הנוזל במבחנה ב' זה 4x מינוס 9, נכון? אמרנו שכמות הנוזל בתחילת הניסוי במבחנה ב' זה היה 4x, אבל הורידו משם, שפכו למבחנה א', 9. אז במבחנה א' יש יותר ב'9, ובמבחנה ב' יש פחות ב'9 סנטימטר קוב כמובן. אבל אמרו לנו שהתקבלה כמות שווה של נוזל בשתי המבחנות. אז אם זה פה, מה שיש פה זה x, ואם מה שיש פה זה 4x, אז אמרו לנו ש-x פלוס 9 במהלך הניסוי אחרי ששפכו ממבחנה ב' אל מבחנה א', 9 סמ"ק, התקבלה כמות שווה של הנוזלים. אז זה שווה ל-4x מינוס 9. זאת אומרת, כמות הנוזל במבחנה א' שווה לכמות הנוזל במבחנה ב' במהלך הניסוי. אז בואו נפתור. מינוס x, אם אנחנו פה מינוס x וכאן מינוס x באגף שמאל ואגף ימין, אז x מינוס x זה 0 ועוד 9 זה 9 שווה ל-4x מינוס x זה 3x מינוס 9. ועכשיו אני אוסיף 9 לשני אגפי המשוואה, אז פה יהיה לי באגף ימין פלוס 9 ובאגף שמאל פלוס 9, ומה שיהיה לי פה זה 3x שווה ל-18. ועכשיו אם אני אחלק את שני אגפי המשוואה ב-3, הנה אני עושה את זה,
עכשיו, אז 18 לחלק ל-3 זה 6, ו-3 לחלק ל-3 זה 1, אז x שווה ל-6 סמק. אז במבחנה א', יש לנו 6 סמק, ובמבחנה ב', במבחנה ב', יש לנו, במבחנה ב', 4, x מינוס 9, וזה שווה 4 כפול 6. לא, זה לא x מינוס 9, זה טעות. זה 4 כפול 6, 4x, במהלך הניסוי. תשובה, במבחנה א', 6 סמק, במבחנה ב', 4 כפול 6, זה 24 סמק. זה מה שיש לנו. אנחנו מדברים, מה שאלו אותנו? מה הייתה כמות הנוזל בסמק בכל אחת מהמבחנות בתחילת הניסוי? אז בתחילת הניסוי, אני אכתוב את זה כאן, בתחילת הניסוי, במבחנה ב' היה 4x, ובמבחנה א' היה x. וה-x הזה אמרו לנו שזה שווה לשישה, לא אמרו, אנחנו גילינו את זה שזה שווה לשישה סמק. אז זאת התשובה שלנו, וזהו, הסתיים השיעור. תראו אם הבנתם, תשאלו שאלות אם לא הבנתם. אם הבנתם, תעזרו לחברים שלכם להבין, ותכתבו העיקר בפייסבוק, באתר יש אפשרות לתגובות. העיקר תצליחו להתראות בשיעור הבא.